חברים, נמצא איתנו כאן יחזקאל, סמנכ"ל משכוכית. סמנכ"ל תפעול. סמנכ"ל תפעול, סליחה. איזה בעיה הייתה לך בעסק? זו שעזרת לי לפתור אותה? כן. גיוס כוח אדם, נהגים. גיוס כוח אדם, ומה עשינו? אריה לקח את רשימת הלקוחות שיש לי במערכת שלי, ולא יודע איך הוא עשה את זה, דרך איזושהי אפליקציה מסוימת, שלח הודעת אס-אמס ממני לכל תפוצת רשימת הלקוחות. כן, מה היו התוצאות? שאנחנו מחפשים נהגים. התוצאות היו שקיבלתי פיד הערכתי כבר תוך רבע שעה איזה 60 אס-אמסים חזרה מלקוחות שלנו. מדהים. יש נהג שכבר דיברתי איתו. וואו. שהבטיח לחזור. ויש בעיה של נהגים בתחום. יש בעיה בהחלט. רוב התשובות היו שיש בעיה בתחום, שאנשים נענו אבל לא בדיוק יכלו לעזור. נהג אחד שוחחתי איתו, אמור לחזור עליי עם תשובה, אחרים הבטיחו שיבדקו. מה עם עבודות? בנוסף היה גם, זה הגיע לקהל שמזמן כבר גם לא דיברתי איתו, ויש כאלה, הגיע לאנשים שכבר בחלקם אפילו החליפו תפקידים, ויצרתי קשר א' עם מישהו שעבד בעבר בחברה מסוימת ועכשיו עובד בחברה אחרת, ויצרנו קשר. ועוד מסגר שמזמן לא עשה הזמנות אצלנו והכניס הזמנה כבר לראשון. כבר הכניס עבודה. יש הזמנה, אחרים, כן. לא בכלל, שלחנו, לא קשור אפילו. וכל זה בעלות של 9 שקלים.